לא לשווא לקחנו את חיים ברכב וברגליים לרחובות, מבואות וסביבות ירושלים. לא סתם סחבנו את חיים לגליל, לטיול שבהחלט לא היה רגיל. ולא בלי סיבה הורינו ציונות, למרות שהיום המילה נאמרת בלי הרבה כנות. ובוודאי לא לריק סיפרנו בתולדות היהודים, שבזכות הגשנתם בגולה אנחנו פה מבוגרים וילדים. זה משום חבריה, משום שאכפת לנו. וזו המילה שהיא נר לרגלינו. אכפת לנו אם למישהו כואב. אכפת לנו אם הלב בצערות אוהב. אכפת לנו אם מישהו מכם מתאכזב. אכפת לנו עד כדי להתערב.